שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם תחזית אסטרולוגית מלאה לחודש נובמבר לכל המזלות. יש לנו חודש מאוד עמוס בשמיים, אנחנו התחלנו, עברנו תהליך של לא מעט חפירה עצמית בחודש האחרון, בחודש אוקטובר, לא מעט התחככות עם חלקים פנימיים בתוכנו שהולידו תובנות שהן לאו דווקא תמיד נוחות. אבל מתוך כל ההתחככות הפנימית הזאת יצאו גם דברים טובים. ואין כמו להרגיש נקיים אחרי בדק בית, אחרי שטיפה, אחרי מקלחת מה שנקרא. אז מה יש לנו החודש? קודם כל, האנרגיה הקרבית הזאת בדרך החוצה, אנחנו הולכים למקום שהוא יותר בהיר, שהוא יותר פתוח, שהוא יותר אופטימי, וזה לא דבר רע. במיוחד כשאנחנו נכנסים לחורף, שהוא בדרך כלל זמן מדכא, אנחנו שמחים לשמוע שיבוא קצת, תבוא קצת אופטימיות. מרס נכנס ללי ב-9 לנובמבר. מרס אחראי על העשייה שלנו, גם על ההגנה וגם על היוזמה, על הפעולות שלנו, על כל החלקים הזכריים בתוכנו, ולכן גם על היצרים שלנו. והוא נכנס לדלי. כשהוא נכנס לדלי, השינויים יכולים להפוך להיות הרבה יותר מהירים ופתאומיים באיך שאנחנו עושים דברים ובפעולות שלנו באופן כללי. יש תחושה חזקה שאין לנו סבלנות. אנחנו חייבים להתקדם קדימה. אנחנו לא יכולים לחכות לאחרים, לא לסביבה, לא לחברה, לא למערכת, לא לאחרים בחיינו. הרבה הרבה פחות סבלנות. עכשיו, מצד אחד, המעבר הזה הוא מבורך. הוא מבורך בגלל שהוא יכול להביא סוף סוף לשינוי חיובי בחיים שלנו, של דברים שהיינו קצת תקועים בהם. אנחנו סוף כל סוף יכולים ללכת קדימה. הדבר הפחות טוב הוא שבתוך חוסר הסבלנות הזאת, שמביאה איתה ההשפעה הדלאית, אנחנו יכולים לרמוס אחרים, או לא לשים לב לצרכים שלהם, או לרגשות שלהם, או פשוט לזרוק את התינוק יחד עם המים. יש מרדנות במרס בדלי. והמרדנות הזאת יש בה גם את החיובי וגם את השלילי. חשוב שנלמד להסתכל על דברים כמובן מתוך ראייה רחבה שרואה את ההיבטים ארוכי הטווח של הדברים ולא רק את הרגע ואת הגחמות. ונוס תיכנס לגדי ב-12 לחודש. כשוונוס נכנסת לגדי, אנחנו חווים נושאים של שליטה, נושאים של אחריות, נושאים של איפוק, נושאים של גם פחדים וחרדות ודחיינות, בכל מה שקשור לאהבה, מערכות יחסים, איך שאנחנו מושכים כסף בחיים שלנו, איך שאנחנו מושכים סיפוק לתוך החיים שלנו. אנחנו בעצם מתמודדים עם האמת. כשאנחנו נפגשים במרכיב הסטורני, השבתאי, אין לנו אפשרות לברוח מהמציאות. המציאות ואיך שהיא עומדים לנגד עינינו. ובא שבתאי ואומר לנו, בא גדי ואומר לנו, תפסיקו עם כל הבלבולי, בלבולי שכל. אני שמעתי מספיק תיאוריות ושמעתי מספיק פילוסופיות. מה קורה תכלס בשטח. ויש שם מבחן בגרות. ואם אנחנו עוברים את מבחן הבגרות הזה, אם אנחנו אחראים דיו, אם אנחנו נכונים והדברים שאנחנו עושים עובדים בצורה אמיתית, אין בהם בולשיט, סליחה על המילה, אנחנו מקבלים בזמן הזה חיזוק וביסוס. ובעצם כל הנושא של מערכות יחסים, של אהבה, ושל סיפוק, ושל איך שאנחנו מושכים כסף בתוך החיים שלנו, יכול לעלות דרגה ולקבל יציבות מחודשת, ובגרות מחודשת ואחריות מחודשת. אבל במידה ויש דברים שלא עובדים נכון במקומות האלה, זה זמן מבחן עבורם, וזה זמן שבו הם יכולים לחוות התפרקות. זה זמן שבו אנחנו גם יכולים להפוך לביישניים יותר, בתוך מערכות יחסים, קרירים יותר ומרוחקים יותר, עוד פעם, מתוך הצורך להישען על דברים שהם אמיתיים, שלא נתפס במערכת יחסים או בדרך או במילה שאין לה גיבוי בשטח. עם כל זאת, מרקורי שאחראי על המילים שלנו, שאחראי על התקשורת שלנו, ייכנס לקשת היותר אופטימי, יותר משוחרר, גם היותר דעתני, ממש יום אחרי זה.
אז זאת אומרת שבכל המובן של ההתנהלות שלנו קדימה בחיים, דווקא מגיעה רוח שהיא יותר אופטימית, שהיא יותר פתקנית, שהיא קוראת לנו לצאת מאזור הנוחות שלנו ולחשוב בצורה חדשה וטועים. אנחנו צריכים לשים לב, כי יש משהו מאוד יפה בלהיסחף לתוך הפילוסופיה, לתוך מה ש... לתוך האמת שלפיה אנחנו צועדים בחיים. ואנחנו נוכל להיות בדיונים פילוסופיים ולהתלהט לגבי מה שאנחנו מאמינים בו. כל זה טוב ויפה, כל עוד אנחנו יודעים לתת מקום לדעות שמנגד ולאנשים שחושבים אחרת. להבין שהאמת יחסית בלבד. סוף השבוע שמוביל ה-14 לחודש, אמצע החודש, כלומר, סוף שבוע שמ-11 לחודש, יש בילדאפ אנרגטי לקראת הירח המלא ביום שני בשור. זה זמן שיכול להיות כיפי במיוחד, חושני במיוחד, הנאה מכל מה שהגוף נותן לנו, אוכל, שתייה, עיניים, שמיעה, כל מה שקשור באמנויות, מבורך בוויקנד הזה, כל מה שקשור במוזה, מבורך בזמן הזה, כל מה שקשור בטבע, מבורך בזמן הזה. אז יש בילדאפ אנרגטי בכל הימים האלה, זה יכול להיות אחלה של זמן. והירח המלא הזה בעיקר מדבר על זה שכדי להיות מאושרים, כדי להיות באמת מסופקים בחיים שלנו, אנחנו צריכים ללמוד לשתות מהבאר של עצמנו קודם כל. אנחנו צריכים ללמוד להסתפק במה שיש לנו, במשאבים שלנו, ביכולות שלנו, בכישרונות שלנו. לדעת להיות מאושרים לבד כדי לדעת להיות מאושרים גם ביחד. וזה אומר שגם הצדדים שאנחנו פחות שולטים בהם, כמו הרצון בחברה, כמו הרצון במיניות, כמו בדידות אפילו, אם אנחנו לומדים להתמודד גם עם הלבד, גם עם החסר, זה מפתח גדול לאושר כמובן, מפתח גדול להנאה, מעצם היותנו חיים גם בגוף חומרי, בעולם חומרי, לדעת ליהנות מהדברים הקטנים. שור מאוד מסמל את הדבורה על הפרח. אותו סיפור של פרדיננד הפר, שלא עניין אותו המלחמות ולא עניין אותו האחרים, הוא רק רצה לשבת ולהריח פרחים. מאוד מסמל את הירח הזה בשור. לדעת ליהנות ממה שיש. השמש תיכנס לקשת ב-22 לחודש, מזל טוב לכל הקשתים. שוב, תוספת לאותה רוח אופטימית, הרפתקנית ודעתנית שמרקורי כבר החל בה. זה ישפיע על היצירה שלנו, זה ישפיע על העשייה שלנו. אנחנו נרצה שהעשייה והיצירה שלנו, שהדרך שלנו בחיים, תהיה יותר מותאמת לאמת שאנחנו מחזיקים. שאותו פער בין מה שאנחנו מאמינים בו ובין מה שאנחנו עושים בפועל, יצטמצם. וזה הרי דבר נהדר. זה זמן שבעצם קורה לנו ללכת את הדרך של הלב. להיות אמיתיים עם עצמנו. להתפשר פחות. להאמין ששינוי חיובי אפשרי. מרקורי ושבתאי נפגשים יום אחרי זה ב-23 לחודש. הצמידות הזאת גורמת לנו עוד פעם לרצות להסתמך על דברים שהם אמיתיים ומבוססים. לא לדבר שטויות. לא לפעול בצורה שטיתית. שוב, משהו שמוסיף לנו לבגרות, משהו שמוסיף לנו לאחריות, ושם את כל המילים שלנו ואת מי שאנחנו במבחן. ולכן זה זמן שאם יש שקרים וסילופים ודברים לא מבוססים במילים שלנו, במעשים שלנו, בכלל, בסביבה, אצל אנשים אחרים, זה זמן שבו הם יכולים להתגלות כשקרים, להתגלות כלא מבוססים, להתגלות כלא אמיתיים. צדק יעמוד במרובה לפלוטו, השיא בסוף החודש, השיא יהיה ב-24 לחודש. זה זמן שבו מצד אחד צדק רוצה לקרוא לנו עוד פעם להיות הרפתקניים, לרוץ קדימה, להיות אופטימיים, לחשוב חיובי. אבל מצד שני פלוטו אומר לו, רגע, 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 חבוב, יש פה גוף רגשי, אנחנו לאט להתקדם, גוף רגשי ש... צריך לאבד דברים שעצם העיכול הרגשי לוקח לו זמן והוא לא מתקדם מהר כמוך. וצריך לעצור רגע ולראות אם השינויים האלה והריצה הזאת קדימה, אם היא מאורגנת במשהו אמיתי ועמוק וזה לא רדוד. ולכן הסינדרום הזה בין הריצה קדימה לבין ההורדה למטה, החשיבה לעומקם של דברים, וה...
החקירה שלהם יכולה להוביל למין סינדרום כזה שיוצר מנעד בין ביטחון עצמי מופרז מדי לבין חוסר ביטחון תאומי. יש לנו מזל שצדק באותו הזמן יקבל גם משבתאי וגם ממרס הרבה אנרגיה חיובית ומייצבת, ובקיצור, קצת שיקול דעת וראייה ארוכת טווח, כפי שאמרתי גם קודם, מאוד מאוד תועיל לנו בסוף החודש, כדי בעצם לתת שם את היציבות שאנחנו צריכים, ולסייע לנו בעצם לשמור על היער הפנימי שלנו, על הג'ונגל הפנימי שלנו, בלי סערות רגשיות וסופות אש מיותרות. ב-25 ונוס תגיע לשיא הצמידות שלה עם פלוטו. זה, אלה הולכים להיות כמה ימים של סוף החודש שאותה ונוס מאופקת וקרירה ואחראית יותר, שהתרגלנו אליה מהכניסה למזל גלי, פתאום הולכת לקבל רעב. היא תרצה יותר, אנחנו נרצה יותר בכל מה שקשור לאהבה, כל מה שקשור למערכות יחסים, לסיפוק ולכסף, ונרצה אותו עכשיו. נרצה שדרוג בכל הנושאים האלה. וזה בסך הכל לא רע, כי אנחנו יכולים להגיע לעומקים רגשיים נהדרים ואמיתיים, ולחוות את זה שאנחנו חיים בצורה קיצונית יותר ואותנטית יותר, וזה נהדר. אבל אותם עומקים רגשיים יכולים גם להוביל לכעס או לזעם או לדכדוך, ואפילו לאכזריות. אנחנו צריכים להיזהר לא להיות אכזריים בתוך מערכות יחסים. יש לנו ירח חדש ממש בסוף החודש, ב-29 לחודש, ירח חדש בקשת. הימים שמובילים אליו הם ימים חשובים לניקוי אנרגטי, לניקוי פנימי גם של המחשבות ושל פילוסופיית החיים שלנו. ועוד פעם, ימים נהדרים כדי לחשוב על הפער הזה בין מה שאנחנו מאמינים בו ובין איך שאנחנו חיים באמת, ואיך אנחנו יכולים לצמצם את הפער הזה ככל הניתן. אז תודה שהקשבתם ושיהיה לנו חודש מצוין. ודבר אחרון, ימים שהירח יהיה בהם בקשר עם מרס או פלוטו, יש יותר לשים לב להיות מנותקים קצת מהרגש, יותר הגיוניים, לא לתת לסערת הרגשות או לדרמה לשלוט בנו כדי למנוע ריבים וחיכוכים, והימים הם החמישי והשישי לחודש, ה-12 לחודש, ה-18 וה-19 לחודש, וה-25 לחודש. אז תודה לכם על תשומת הלב, כאן בועז פיילר, וכמובן שאני פנוי ללימודים, להרצאות ולייעוצים אישיים, בכל שאלה שבא לכם. להתראות.